שלום וברכה, פרשת בהר. עלייה ראשונה. וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת לאדוני. ששת שנים תזרע שדה ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתך, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ שבת לאדוני, שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. את פיך קצירך לא תקצור ואת ענבי נדרך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה לך ולעבדך ולאמתך ולשכירך ולתושבתך הגרים עמך ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואה לאוכל. וספרת לך שבע שבתות שנים שבע שנים שבע פעמים, והיו לך ימי שבע שבתות השנים 49 שנה. ועברת שופר תרועה בחודש השביעי בעשור לחודש ביום הכיפורים, תעבירו שופר בכל ארציכם, וקידשתם את שנת ה-50 וקראתם ברור בארץ לכל יושבי יובל, הוא תהיה לכם, ושבתם איש אל אחוזתו ואיש אל משפחתו, תקצרו את ספיחיה ולא תבצרו את נזריה, כי יובל הוא קדוש, תהיה לכם מן השדה, תאכלו את תבואתה בשנת היובל, תשבו איש אל אחוזתו, וכי תמכור ממכר לעמיתך או קנה מידיך עמיתך, אל תתנו איש את אחיו במספר שנים אחר היובל, תקנה מאת עמיתך, במספר שנים תבוא ימכר לך, לפי רוב השנים תרבו מקנתו, ולפי מעט השנים תמעיט מקנתו, כי מספר תבואת הוא מוכר לך, ולא תתנו איש את עמיתו, והרי מאלוהיך, כי אני אדוני אלוהיכם, ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו, ועשיתם אותם, וישבתם על הארץ לבטח. עלייה שני. ונתנה הארץ פריה, ואכלתם לשובע, וישבתם לבטח עליה, וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית, הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו, וציוונו את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשית תבואה לשלושה שנים, וזרעתם את השנה השמינית, ואכלתם מן התבואה ישן עד השנה התשיעית, עד בו התבואה תאכלו ישן, והארץ לא תמכר לצמיתות, כי לי הארץ, כי גרים ותושבים אתם עמדי בכל ארץ אחוזתכם. גאולה תתנו לארץ, כי ימוך אחיך מחר מאחוזתו, ובא גואלו בקרב אליו וגאל את ממכר אחיו, ואיש כי לא יהיה לו גואל השיגה ידו ומצא בכדי גאולתו, וחישב את שני ממכרו והשיב את העודף לאיש אשר מחר לו, ושב לאחוזתו, ואם לא מצא ידו זה ישיב לו והיה ממכרו ביד הקונה אותו עד שנת היובל, ויצא ביובל וישב לאחוזתו. עלייה שלישית. ואיש כי ימכור בית מושב עיר חומה, והייתה גאולתו עד תום שנת ממכרו ימים תהיה גאולתו. ואם לא יגאל עד מלוא לא שנה תמימה, וקם הבית אשר בעיר אשר לא חומה לצמיתה לקונה אותו לדרכיו, לא יצא ויובל, ובתי החצרים אשר אין להם חומה סביב השדה עיר הארץ יחשב גאולה תהיה לו, וביובל יצא. והרי הלוויים בתי הערים אחוזתם גאולת עולם תהיה ללוויים, ואשר יגאל מן הלוויים ועצה ממכר בית עיר אחוזתו ביובל, כי בתי הערים הלוויים הוא אחוזתם בתוך בני ישראל, ושדה מגרש עריהם לא ימכר, כי אחוזת עולם הוא להם, וכי ימוך אחיך ומטה ידיך אמך, והחזקת בו גר ותושב ואחי אמך, אל תיקח מאיתו נשך ותרביץ, והראית מאלוהיך בהר אחיך אמרת אכלתם, אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, לכם לארץ כנען להיות לכם לאלוהים. עלייה רביעית. וכי ימוך אחיך עמך ונמכר לך, ולא תעבוד בו עבודת עבד, כשכיר כתושב יהיה עמך עד שנת היובל, ויעבוד עמך, ויצא ממך הוא ובניו עמו, ושב אל משפחתו ואל אחוזת אבותיו ישוב. כי עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, ולא ימכרו ממכרת עבד, ולא תרדה בו בפרך, ויראת מאלוהיך ועבדתך ואמתך אשר יהיו לך מאת הגויים אשר סביבותיך, מהם תקנו עבד ועמה, וגם בבני התושבים הגרים עמכם, ומהם תקנו משפחותיהם אשר עמכם אשר הולידו בארצכם, ויהיו לכם לאחוזה, ונחלתם אותם לבניכם אחריכם לרשת אחוזה לעולם, בהם תעבודו באחיהם
בני ישראל ובאחיו לא תרדע בו בפרך וכי תשיג יד גר ותושב עמך ובמיכה אחיך עמו ונמכר לגר תושב עמך ולהיכר משפחת גר אחרי נמכר גאולה תהיה לו אחד מאחיו יגאלו או דוד או בן דוד יגאלנו או משאר בשרו משפחתו יגאלנו או השגיחה ידו ונגאל וחישב כסף ממכרו במספר שנים כמי שכיר יהיה עמו אם עוד רבות השנים לפיהם ישיב גאולתו מכסף מקנתו ואם מעט נשאר בשנים עד שנת היובל וחישב לו כפי שניו ישיב את גאולתו כשכיר שנה בשנה יהיה עמו לא ירדנו בפרח לעיניך ואם לא יגאל באלה ויצא בשנת היובל הוא בניו עמו כי לי בני ישראל עבדים עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים אני אדוני אליכם לא תעשו לכם אלילים ופסל ומצבה ולא תקימו לכם באבן משקית לא תיתנו בארציכם לשתחוות אליה כי אני אדוני אליכם אשר שבתותיי תשמרו מקדשי תיראו אני אדוני אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתתי גם שמכם ועשיתם ונתתי ארץ יבולה ועץ השדה ייתן פריו וישיג לכם דיישת בציר ובציר ישיג את זרע אכלתם לחמם לשובע וישבתם לבטח בארציכם ונתתי שלום בארץ ושפכתם אין מחריד וישבתי חיה רעה מן הארץ וחרב לא תעמוד בארציכם ותעזבתם את אויביכם ונפלו לפניכם לחרב ורדפו מכם חמישה מאה ומאה מכם רבבה ירדפו ונפלו אויביכם לפניכם לחרב ופניתי אליכם והפרתי אתכם והרביתי אתכם והקמתי את בריתי אתכם. עלייה חמישית ואכלתם ישן נושע וישן מפני חדש תוציאו ונתתי משכמי בתוככם ולא תגאל נפשי אתכם והתהלכתי בתוככם והייתם לכם לאלוהים ואתם תהיו לי לעם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים ומהיות לכם עבדים ואשבור מטות עליכם והולך אתכם קוממיות ואם לא תשמשו לי ולא תעשו את כל מצוות אלה ואם בחוקותיי תמאסו ואם את משפטיי תיגל נפשכם לבלתי עשות את כל מצוות להיפרך אל בריתי אף אני אעשה זאת לכם והפקדתי עליכם בעלה את השחפת ואת הקדחת מחולות עיניים ומדיבות נפש וזרעכם ונקפתם לפני אויבים ורדו בכם שונכם ונסתם ואין רודף אתכם ואם עוד אלה לא תשמעו לי ואספתי לאסרכם אתכם שבע על חטאתיכם ושברתי את גאון עוזכם ונתתי ארציכם כנחושת ותם לריק כחותיכם ולא ייתן ארציכם את יבולה ועץ הארץ לא ייתן פריו ואם תלכו עם אי קריב ולא תעבדו לשמוע ולא אספתי אליכם מכה שיבה כתות חטאיכם והשלחתי בכם את חיית השדה ושחלתי אתכם וקירית את בהמתיכם והמיתה אתכם ונטשו דרככם ואם באל לא תבשרו לי והלכתם עמי קרי והלכתם אף אני עמכם בקרי וקיתי אתכם גם אני שבע על חטאיכם והבאתי עליכם חרב נקמת נוקם ברית ונספת אל עריכם ושלחתי דיבר בתוככם ונתתם ביד אויבים ושברים לכם מטה לחם ואפו עשרת נשים לחמכם בתענור אחד וישיבו לחמכם כבמשקל ואכלתם לא תשבעו אם בזאת לא תשמעו לי והקטתי עמכם בקרי והלכתם עמכם בחמת קרי ואסרתי אתכם אף אני שבע על חטאותיכם ואכלתם בשר בני בשר בנותיכם תאכלו והשמדתי את במותיכם והקטתי את המיניכם ונתתי את גוריכם על פגרי גלולותיכם וגאלה נפשי אתכם ונתתי את עריכם חורבה ושימותי את מקדשי ולא אריח בריח ניחוח ושימותי אני את הארץ ושמומו עלי העדים היושבים בה ואתכם עזרה בגויים וריקוני את חריכם חרף והייתה ארציכם שממה ועריכם יהיו חורבה אז תרצה הארץ את שבתותיה כל ימי השמה ואתם בארץ אויבים אף תשבח הארץ וארצה את שבתותיה כל ימי השמה תשבות את אשר לא שבתה בשבתותיכם ושבתיכם עליה ואני שבתי בכם והבאתי מורח בלבבכם בארצות אויבים ורדף את כל עלי נידף ונסו מנחם חרף ונפלו ואין רודף וכישלו איש באותו מפני חרף ורודף אין ולא תהיה לכם תקומה לפני אויביכם ועבדתם בגויים ואכלתם אתכם ארץ אויביכם והנשארים בכם ימוקו בעונם וברצם אויבים ואף בעוונות אבותם
ימכו ויתוודו את עוונותיו ואת עוון אבותיכם במעלה אשר מעלו בי, באף אשר הלכו עמי בקרי, ואף אני אלך עמהם בקרי, והבאתי אותם בארץ צביים, או אז יכנע לבבכם הערל, ואז ירצו את עוונם, ולאחרת לי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם, אזכור והארץ אזכור, והארץ תעזב מהם, ותרץ את שבתותיה, ושם תפב מהם, ואם ירצו את עוונותם יען וביען במשפטי, מסור ואת חוקותי גאלה נפשי, ואף גם זאת בהיותם בארץ צביים, לא מאסתי ולא גאלתי לקלותם להפר בריתי, אתכם כי אני אדוני אלוהיכם וזכרתי לכם ברית ראשוני אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לעיני הגויים להיות להם לאלוהים אני אדוני אלה החוקים והמשפטים והתורה אשר נתן אדוני בינינו ובין בני ישראל בהר סיני ביד משה. עלייה שישית. וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם איש כי יפלה נדר ברכך נפשות לאדוני וירכך זכר מבין 20 שנה ועד 60 שנה והיה ערכך 50 שקל כסף בשקל הקודש ואם נקווה הוא והיה ערכך 30 שקל ואם מבין 5 שנים ועד שנה בין 20 שנה והיה ערכך והזכר 20 שקלים ולנקבה 20 שקלים ואם מבין חודש ועד בין 5 שנים והיה ערכך זכר 5 שקלים כסף לנקבה ערכך 3 שקלים כסף ואם מבין 60 שנה ומעלה אם זכר והיה ערכך 15 שקל לנקבה 10 שקלים אם מחה הוא מרכך והעמידו לפני הכהן והעריכה אותו הכהן על פי אשר תשיג יד הנודר יעריכהו הכהן ואם בהמה אשר יקריבהו ממנה קורבן לאדוני כל אשר ייתן ממנו לאדוני יהיה קודש לא יחליפו ולא ימיר אותו טוב ורע או רע וטוב ואם אמר ימיר בהמה ובהמה והיה הוא בתמורתו יהיה קודש ואם כל בהמה טמאה אשר לא יקריבו ממנה קורבן לאדוני והמית את הבהמה לפני הכהן והעריך הכהן אותה בין הטוב ובין הרע כערכך הכהן כן יהיה ואם גאול יגאלנה ויסוף חמישתו על הדוכן ואיש כי יקדיש את ביתו קודש לאדוני והעריכו הכהן בין טוב ובין רע כאשר יעריך אותו הכהן כן יקום ואם מקדיש יגאל את ביתו יוסף חמישית כסף ערכך עליו יהיה לו עלייה שביעית. ואם משדה אחוזתו יקדיש איש לאדוני והיה ערכך לפי זרעו זרע חומר שעורים ב-50 שקל כסף ואם משנת היובל יקדיש שדהו כערך יקום ואם אחר היובל יקדיש שדהו וכערכיו יקום ואם אחר היובל יקדיש שדהו וחישב לו הכהן ואת הכסף על פי השנים הנותרות עד שנת היובל ונגרע מערכך ואם גואל יגאל את השדה מקדיש אותו ואסף חמישית כסף ערכך עליו וקם לו ואם לא יגאל את השדה ואם אחר את השדה לאיש אחר לא יגאל עוד והיה השדה בצאתו בעובל קודש לאדוני כשדה החרם לכהן לכהן תהיה אחוזתו ואם שדה מקנהו אשר לא משדה אחוזתו יקדיש לאדוני וכחידש לו הכהן את מכסת הערכה עד שנת העובל ונתן את ערכיה ביום ההוא קודש לאדוני בשנת העובל ישוב השדה לאשר קנו מאיתו לאשר לו אחוזתו הארץ בכל ערכה יהיה שקל הקודש 20 מגררה יהיה משקל אך בכור אשר יבחור לאדוני בבהמה לא יקדיש איש אותו אם שור עם סיד לאדוני הוא ואם בבהמה הטמאה הופדה באורחי ואסף חמישתו עליו ואם לא יגל ונמכר בערכיה אך כל חרם אשר יחרם איש לאדוני מכל אשר לא מאדם ובהמה ומשדה אחוזתו לא ימכר ולא יגאל כל חרם קודש קודשים הוא לאדוני כל חרם אשר יחרם מן האדם לא יפדה מוות יאמר וכל מעשה הארץ מזרע הארץ פי העץ לאדוני הוא קדוש לאדוני ואם גאול יגאל איש ממעשרתו חמישות יוסיף עליו וכל המעשר בקר וצון כל אשר יעבור תחת השבט העשירי יהיה קודש לאדוני לא יבקר בין טוב ובין לרע ולא ימרנו ואם אמר ימרנו והיה הוא ותמורתו יהיה קודש לא יגאל אלה המצוות אשר ציווה אדוני את משה את בני ישראל בהר סיני שבת שלום ומבורך.